חברים, אנחנו פה בגבול של גומל בבלרוס. תקועים פה, אחי, מאות, עוד מעט יהיה אלפים. לא נותנים לנו להיכנס, זה רק מי ששילם 3,000 דולר. ואני מקווה מכל העסקנים שיתחילו לפעול גם לעניים שבאנש. אלה שאין להם לשלם את הסכום הזה. תראו מה הולך פה. רק מי שיש לו 3,000 דולר נכנס.